ולכל רפואת עמו בית ישראל. הרב הגאון הרב בן ציון מוצפי, שוב, מעלת לימוד התורה ביום הילולת הצדיקים ובפרט ביום פטירת קרוביו. אמור וידוע לכולם, זכות גדולה. במיוחד השבוע בהילולת צדיקים. הרב הגאון הרב בן ציון מוצפי, האזנה הריבה ומועילה. כן, המשנה במסכת עדיות בפרק ב' בסופה. הוא היה אומר, חמישה דברים הם שנמשכים, שמשפטם 12 חודש. יש חמישה דברים בעולם שההמשכיות שלהם הוא במשך 12 חודש. אחד, משפט דור המבול. נמשך דור המבול מאז שהתחיל המבול. ישבו בתוך התיבה. המים ירדו 150 יום, אבל כמה זמן היו בטבעה וסבלו באותו דור שהיה בחוץ, שנימח כל היקום מאדם ועד בהמה ועד כל מה שהיה, זה 12 חודש. משפטו של איוב, זה דבר שני, גם כן נמשך 12 חודש. משפטם של המצרים, ואנחנו מתחילים בימים הללו, עוד מעט תיבוד מצרים, ואחרי זה את הגלות שהם התחילו, ואחרי המשפט שעשה איתם הקדוש ברוך הוא, ששלח את משה ואהרון והביא עליהם 10 מכות. כמה זמן נמשך כל העניין הזה? גם כן 12 חודש. משפט גוג ומגוג לעתיד לבוא, שיבוא גוג ומגוג, גם כן יימשך 12 חודש. הרי זה 4. הדבר החמישי, משפט רשעים בגיהינם 12 חודש. דורש את זה מפסוק, שנאמר, והיה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר אדוני. מדי חודש בחודשו, אומר הרב"ד שם, חודש בחודשו. כלומר, אדם שנפטר בחודש תשרי, באותו שנה, בחודש שנה הבאה, באותו חודש, בחודש תשרי, מסיימים לו את הדין. אדם שנולד בניסן, בניסן הבא, מתשרי לתשרי, מניסן לניסן, וכן, מאב לאב, מאלול לאלול. אותו חודש שהוא נפטר, אותו חודש, בשנה הבאה, נשלם לו, וכמה זה? 12 חודש, זה הדין של הנפטר שדנים אותו בשמיים. תוספות יום טוב, מקשה שמה, טוב, אתה אומר, מדי חודש בחודשו, מה תתרץ לי ומדי שבת בשבתו? לא כך כתוב הפסוק. והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר אדוני. אז חודש בחודשו מובן שזה 12 חודש. אבל מה זה שבת בשבתו? משיב, התוספות גם טוב השאיר את זה בשאלה. יש הגאון יביע עומר, שמביא, שרבי חיים ויטל כותב, יום השנה של הנשטר, תמיד שבת שלפני כן, ידוע, אז אנחנו מתחילים לומר קדיש. מתחילים להזכיר אותו. למה בשבת שלפני כן? כותב רבי חיים ויטל, שדע, כך אמר לי מורנו הארי, שנפטר שחל יום פטירתו באמצע השבוע, וצרוצים לתת לו איזה מדרגה, איזה מעלה שם בשמיים, לא מחכים עד שיגיע אותו יום. למשל, יש לו יורצייט שלו שלישי, רביעי, חמישי, שישי, לא מחכים עד שיגיע אותו יום בשבוע בחול, אלא החל משבת כבר נותנים לו את המדרגה של אותו יום. כן, עכשיו זה מובן, ומדי שבת לשבת. עכשיו, אנחנו לא בעניין 12 חודש, אנחנו רוצים להבין, יש מעלה גדולה, רבותיי, יום הפטירה. תמיד, כל שנה, אנחנו יודעים, שבאותו יום, בתאריך הלוח העברי, שבו נפטר האדם, עושים לו אזכרה. אז גם כל אדם מישראל צריך להזכיר אותו באותו יום שנפטר. יש עד כדי כך בהלכה, מי ששכח שחל פטירת אביו או אמו באותה שנה, באותו יום, עבר מזה יום או יומיים, אפילו יום אחד עבר. הוא לא אמר קדיש, אומר הרב חידה בברכי יוסף, יוסיף כעת עוד יום. כל שנה יצטרך ככנס, כמו בהדלקת נרות, שיש מי שאומר שאישה ששכחה להדליק נרות בליל שבת, מה תעשה הלאה? כל שנה ושנה, כל שבת ושבת אחרי זה, תוסיף עוד נר אחד. ככה יש אומרים. אומר הגאון חידה, גם כאן יוסיף יום. יוסיף יום להזכיר אותו. זה אחד. שני, ידוע, שיום פטירה של צדיק בכל שנה ושנה, יש בזה מעלה גדולה מאוד. צריך להבין,
מה העניין של כל שנה באותו יום, כיוון שהצדיק נפטר באותו יום, עושים לו הילולה, כמו שראינו בהרבה מקומות, שנוהגים לעשות הילולה ביום פטירת צדיק, כמו שראינו כ"ח באייר, יום פטירת שמואל הנביא, כמובא בשולחן ערוך בהלכות תענית. המנהג ידוע, פטיר שמואל הנביא, קברו ידוע איפה זה נמצא, במעל אחרי רמות, זה היה נקרא רמה, כפר רמה. ותשובתו הרמתה כי שם ביתו, כך מובא עליו בפסוק. זאת אומרת, שמואל הנביא קבור, שם, שם היה ביתו, שם מקום היוולדו, שם גם קבורתה של חנה הנביאה, אמו, חנה קבורה איתו ביחד, כך כותב רבנו ארי. אז אם כן, היו נוהגים שם כבר מאות שנים, כך כותב רבי משה חגיז, היה בירושלים לפני 400 שנה, כותב שנוהגים באותו לילה לעמוד שם כל הלילה בהר, ועוסקים בתורה לכבודו של שמואל הנביא. וראינו, את הדבר אחר ממנו, נפטרה בי"א בחשוון. מאיפה אנחנו יודעים שזה התאריך? הלא האבות, אין לנו את התאריך המדויק שלהם. אלא שבילקוט שמעוני הביא את רשימת כל 12 שבטים, כל אחד מתי נולד. הולדתו של בנימין בן יעקב אבינו, כתוב, נולד ביום י"א חשוון. כתוב פירוש בתורה שבאותו יום שהיא הולידה את בנימין, באותו יום היא נפטרה, שנאמר, והיא בהקשותה בליטה. מה כתוב אחרי זה? והיא בצאת נפשה כי מתה, ותאמר לה המיילדת, אל תראי כי גם זה לך בן, ותקרא שמו בנימין, ואביו קרא לו בן עוני. אז זה ותמות שם רחל ותקבר שם בדרך אפרתה היא בית לחם. יוצא באותו שעת הלידה, היא נפטרה רחל ממנו. איך אנחנו יודעים את התאריך? י"א בחשוון מובא בירקות שמעוני, נולד בנימין. שם כתוב כל השבטים, ראובן באיזה יום נולד, יוסף כתוב כ"ז בתמוז. יש אומרים, אותו יום שנולד, באותו יום גם נפטר. אבל רחל, זה מפירוש, יוצא לפי זה שזה הפטירה שלה. אותו דבר אנחנו רואים, ט"ו תמוז, פטירת רבי חיים בן עטר, מאז שנפטר עד היום. נוהגים לעשות באותו יום הילולה, כולם באים לקברו, מתפללים שמה, ולמה דווקא ביום הפטירה? והם רוצים יום אחר, ערב ראש השנה, ערב כיפור, ערב חג, יום שישי, ערב ראש חודש. דווקא ביום הפטירה אתה רואה שיש יותר מדרגה, יותר מעלה, יותר איזה. שבעה באדר, פטירת משה רבנו. זה מפורש במסכת מגילה. האמת צריך להיזהר מאוד בתאריכים, שמדברים תאריכים, לדעת לדבר מדויק, להביא את המקור. שבעה באדר זה מובא מסכת מגילה, שהמן הפיל פור, אז שנפל באדר שמח, והגמרא אומרת, והוא לא ידע, שבשבעה באדר נולד, שבעה באדר מת, ושבעה באדר נולד. אז יוצא שמשה רבנו נפטר באותו יום, אותו יום שנולד, כמו שהגמרא אומרת, בין 120 שנה אנוכי היום, התלמוד לומר היום, מלמד שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של הצדיקים מיום ליום ומחודש לחודש. אז משה רבנו שבעה באדר, כך נהוג כבר מאות בשנים. רב חידאון כותב שבאותו לילה של פטירת משה מתכנסים כולם, מקום קבורתו לא ידוע, יושבים ועוסקים בתורה כל אותו הלילה, יש אחד המרבה, אחד הממעיט, בשולחן ערוך מובא שהיו מתענים ביום הזה. למה? זכות הצדיק עומדת. אותו דבר יש לנו יום הכיפורים, רבי עקיבא. זה מפורש בגמרא. כשהגיע יום הכיפורים, ככה הגמרא אומרת, היה רבי עקיבא מתדיין כמה תורנוסרופוס הרשע. ואז הגיע הזמן עונת קריאת שמע, היה רבי עקיבא קורא קריאת שמע. והוא היה מסכים בבשרו, מסריקות של ברזל, והיה מאריך עד שיצאה נשמתו באחד. אז זה מפורש. האמת, על ל"ג לעומר, שזה פטירת רבי שמעון, זה לא ידוע. זה ספק גדול, סימן שאלה. מה שכן, זה יום ההילולה שלו, יום שמחה. אותו יום הם יצאו מה, יש אומרים, מהמערה. ויש אומרים שבאותו יום רבי שמעון בר יוחאי ניצל מרומי. יש כמה עניינים על אותו יום. באותו יום חמישה תלמידים הוסמכו, כמו שמובא במסכת יבמות. אבל שהוא נפטר באותו יום, זה טעם מאוד חלוש. מובא בפרי עץ חיים, והקשו עליו. זה טעות שמה. לא ידוע מאיפה זה. זה אולי מישהו הכניס את זה בתוך הספר. שמה כתוב אחרת. שמה כתוב שתלמידי רבי עקיבא היו מתים ממוצאי פסח, מליל ראשון של ספירת העומר, עד יום ל"ג לעומר. וביום ל"ג לעומר נפטר רבי שמעון ופסקו למות. איך יכול להיות דבר כזה? הרי הם היו כולם קטנים. למה אתה מגיד בר מצווה, נכון? אז אם אתה אומר שכולם מתו כל ה-32 ימים, וביום ל"ג לעומר
רבי שמעון נפטר, איך יכול להיות? שהוא נפטר אותו, אז הוא היה גם ילד, ילד בן 13, אז מה אנחנו, איזה חגיגה אנחנו עושים? אלא זה להפך. רבי שמעון, הגמרא במסכת יבמות לא אומרת ככה, הגמרא במסכת יבמות אומרת שהיה עולם שומם שמתו 24,000 תלמידים עד שהלך רבי עקיבא לרבותינו שבדרום ושמח שם חמישה. מי הם החמישה? רבי יהודה, רבי שמעון, רבי נעזר בן שמוע ורבי נחמיה. אלה הם החמישה ששמח אותם. אז עד רבה הוא שמח אותם, ואז נעשו גדולים בתורה והלכו והתפרסמו, ואחרי זה היה מעשה 13 שנים במערה, ואחר כך הוא יצא משם, כתב את כל ספר הזוהר והאריך עוד ימים, ואחרי זה רבי שמעון נפטר זקן ושבע ימים. אז עליה לומר שזה ככה, ודאי זה לא קורה. כבר העירו על זה, הקשו על זה כל האחרונים שם. אם כן, לא ידוע, אפילו הגאון חידה כותב בשיעורי ברכה שזה ספק שרבי שמעון נפטר בל"ג לעומר. גם הגאון הבן איש חי הביא את זה בספרו דעת ותבונה, מסתפק בזה. חתם סופר, מסתפק בזה. שדה חמד גם כן מסתפק בזה. אבל אין לנו ספק שיום ל"ג לעומר יום הילולה של רבי שמעון, זה כן, אבל לא יום פטירה. להגיד שמת באותו יום קשה מאוד. יש הרבה מהראשונים, האחרונים גם שמזכירים, רבי שמעון נפטר בל"ג לעומר כשגרת לשון, כי זה מקובל כך לומר בפי האנשים. אבל העתיקו הילולה הילולה ועשו דבר, עשו גזירה שווה. אבל נבין מה העניין. רבנו הארי יש לו כמה ספרים שלו, אחד מהם ספר ליקוטי תורה. בספר ליקוטי תורה שלו כותב, הגמרא אומרת, אגרא דבית עמיה שתיקותא. אגרא דקלה דוחקה, אגרא דהילולה מילה. זאת אומרת, אגרא דבית עמיה שתיקותא, לא עלינו שאדם נכנס לבית אבלים, יזהר מאוד מה לדבר, שלא יגיד דברים שלא כהוגן. יגיד להם, מגיע להם, לא מגיע להם, ככה עשה, ויזכיר עוונותיו של האיש, או יגיד להם דברים לא טובים, ואז במקום לנחם אותם, נמצא שהוא צער אותם. צריך להיזהר מה שהוא אומר. אגרא דקלה דוחקה, דקלה היו הולכים פעמיים בשנה, מה שאומר, היה להם חודש בקיץ, חודש בחורף, בסוף החורף, מתאספים כולם, עוזבים את כל העבודה, את השדות ואת הכרמים ואת כל העסקים, באים יושבים חודש שלם, זה נקרא ירחי קלה, יושבים ועוסקים בתורה, אצל החכמים. ואז היה הרבה אנשים. חלק מהם באים גם לא מבינים מה הרב דורש, הרב אומר להם פלפולים, קושיות ותירוצים. אז על מה הם באים? הגמרא אומרת, עצם זה שהיו מגיעים ויושבים שם צפוף ואחד דוחק את השני ואין מקום, על זה לבד מקבלים שכר. אגרא זה שכר, לא מה שהיום אומרים, אגרא זה כנסות היום. עשו הפוך. כן, החושך נהיה אור והאור חושך. אגרא פירושו שכר, כמו לפום צערה אגרא. אגרא דקלה דוחקה. זה שהיו נדחקים, על זה לבד מקבלים כבר שכר. אדם בא בשלג לבית הכנסת, הולך בקור, על זה עצמו שכבר בא, אפילו לא למד, על זה מקבל שכר. כל שכן אם למד, זה שכרו כפל כפליים מן השמיים. אחר כך, אגרא דהילולה, מילה הילולה פירושו חופה. כשאדם הולך לחתן, כל השבעה ימים שנמצא אצל חתן והכלה, אדרבה. כמה שידבר, ישיר, יספר סיפורים, בדיחותה, ירקוד, יגיד דברי תורה, אגרא דהילולה, מילה. צריך לדעת איפה שותקים, איפה מדברים. אומר רבנו הארי, אגרא דהילולה מילה, האגרא שלנו בהילולה שיש יום פטירה של איזה צדיק, להגיד דברי תורה בשמו, זה פירושו, ככה מפרש שם. אגרא דהילולה מילה, למה הצדיקים שם ממה נהנים? אנחנו עושים להם סעודות, שאנחנו עושים להם חפלות, שירים, וזה לא, מזה הם לא נהנים, נהנים דברי תורה. אין כמו התורה שהיא שומרת את האדם בעולם הזה ובעולם הבא. עכשיו כדי להבין יותר לעומק את העניין הזה של יום ההילולה, מה זה יום ההילולה? שזה הנושא שלנו היום. יש ידוע, וכל אדם יש לו נשמה חלק אלוה ממעל, שבאה מלמעלה. הנשמה הזאת, היא, יש בה שלושה חלקים. חלק שנקרא נפש, חלק שנקרא רוח, וחלק שנקרא הכי גבוה זה נשמה. כמו שיש לנו בתפילה בליל שבת, שאדם אומר בואי קלה שבת מלכתה, האחרון מכוון לקבל תוספת הנפש. כתב רבנו הארי. שעונה ברכו, ברוך השם של עברית, שלפני עברית, ברוך השם המבורך לעולם ועד. לכן נוהגים לעמוד בו, ככותב הרב חידה, בירושלים נוהגים לעמוד בקדים.